פעם היה שחקן כדורגל בשמשון תל אביב. ודיברנו איתו שיבוא איתנו לשבת בבית שאן. אמר שיש להם משחק, השבת הוא לא יכול. בקיצור, הצלחתי לשכנע אותו. ההורים שלו שמעו דבר כזה, חיפשו אותו ברחובות עם המכונית, לרדוף אחריו, כי הבינו שהוא רוצה לא ללכת למשחק. קראו לו אלון קפלן. בקיצור, מה שנקרא במרכאות, חטפנו אותו לבית שמש, לבית שאן, ושם היה אירוח של הרב אורי יצחק, שהוא היה שם הרב של הבעלי תשובה, היה לו שם כמה עשרות, ועשינו שתי שבתות. פעם הוא עם הבעלי תשובה הבא אלינו לכרם התימנים, והרחנו אותם, ושבת גמולין הלכנו אליו, והם לקחו מתנס, ועשינו שבת כולה, ויצאנו שם עשרות רבות עם תליתות מהבית כנסת, והיה סיפור, ובאו אנשים לסעודות לשמוע דברי תורה. קיצור, השבת הזאת הפכה אותו לגמרי, הוא לא חזר יותר לכדורגל ולא שום דבר, שבת אחת. ולא דיברתי איתו שום דבר לשכנע אותו, כלום. רק עצם השבת, מה שהוא חווה, הוא הבין שהוא רץ לגהנום כל היום במגרש. פתאום ראה מה זה עונג שבס וכו'. סיפרתי לכם לפני כמה זמן, כמה שנים, הייתי באוטו באיזשהו מקום בבני ברק, ניגש אליי עשית ברסלב צעיר בן 19 בערך. שלום, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אלו, אני הבן של אלון קפלן. אמרתי לו, מה קורה עם אבא? הוא אומר, אבא חסיד ברסלב כבר מאז הסיפור. שאלתי אותו, כמה אחים אתם? אמר לי, 11 בנים. אמרתי לו, אז יש לו נבחרת עכשיו לבד. 11 בנים, כולם מתוקתקים, חרדים והכל. 11, כל אחד יביא 10. ואחר כך, איזה שבט מבן אדם אחד. עטפנו אותו בשבת. וזהו, כמו שכתוב פה, אם ישמור אפילו שבת אחת כהלכתה, יזכה מיד לגאל גאולת הנפש וגאולת הגוף, ויצא מכל הקליפות והסיטרה אחריו וייכנס בקדושה. ממש, ממש, ממש. היה עוד אחד שחטפתי אותו לשבת, הוא היה אוהד בני יהודה, אז הוא התנאי תתנאי, שרק אם, אני אתן לו לצאת למשחק בשבת. אחרי הצהריים הוא ייסע לבלומפילד ויראה את המשחק וזהו. אם כן, הוא מוכן לבוא לשבת מצפון תל אביב. ציוני, ציוני קראו. ואמרנו לו, אין בעיה. לפני שהגיע הזמן, סגרנו עליו את הדלת. אין מפתח, לא יודע איפה מפתח. אומר, אני אקפוץ. אני קומה שלישית, אני אקפוץ. אמרו, תקפוץ, אם אתה רוצה לקפוץ, תקפוץ. מה אני אעשה? אני לא יודע מי לקח את המפתח. קיצור, אמרתי לו, התוצאה יהיה 0-0. מה אתה דואג? ככה הייתה התוצאה בסוף. לא משנה. מאותו יום, עזר בתשובה גמורה עד היום. לא, לפני כמה שנים ראיתי אותו עוד פעם. שומר תורה ומצוות, הכל משבת אחת. כמה היו כאלה שהתארחו אצלי שבתות, נגמר הסיפור. איי, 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 כתוב. כתוב, מפורש, אם ישמור שבת אחת כהלכה, יזכה מיד לגאל גאולת הנפש וגאולת הגוף. יזכה לצאת מכל הקליפות והסיטרה אחרה ולהיכנס לקדושה.